לכולם, כבוד השר לביטחון פנים, מר עומר בר-לב, סגן השר, מפקד המחוז ידידי, ניצב שמעון לביא, ספק משטרת ישראל שנמצא איתנו פה ברובו, ראשי רשויות, מכובדיי כולם. עבודות גדולות לצד הישגים משמעותיים אינן מבוצעות על ידי כוח, אלא על ידי התמדה. משטרת ישראל היא ארגון שנדרש ואף חייב להתמיד לאורך זמן בכל הנוגע לטיפול בתופעות הפשיעה השונות ושיפור החיים של אזרחי מדינת ישראל. יש בכוחה של ההתמדה המשטרתית חסרת הפשרות בכדי לאותת לעבריינים שלא לעולם חוסן. נכון, משטרת ישראל לא יכולה להיות בכל זמן ובכל מקום. נכון, למשטרת ישראל משימות רבות ומגוונות אל מול סל משאבים מוגבל. אבל דבר אחד בטוח, המשטרה לאורך השנים ידעה להתמודד עם גלי הפשיעה, להביא לדעיכתם, לשלוח את מחוללי הפשיעה לשנים ארוכות לכלא. כך עשינו וכך, בנחישות רבה, נמשיך לעשות. הפעילות שהתרחשה בחודשים האחרונים בצפון ובכל רחבי הארץ, לצד הכנס שאנחנו מקיימים כאן היום, היא דוגמה נוספת למדיניות שאנו מובילים עם השר לביטחון פנים, תוך הירתמות מלאה של סגל הפיקוד הבכיר של המשטרה, מדיניות של שילוב זרועות בין יחידות המשטרה השונות בתחומי החקירות, המודיעין, התקיפה הכלכלית, המחוזות, מג"ב והיחידות המיוחדות. לא אגזים אם אומר שמרבית שוטרי משטרת ישראל פועלים כעת בצורה כזו או אחרת למיגור הפשיעה בחברה הערבית. אני אומר את זה פה עם יד על הלב, כמעט 90% מהמשאבים המשטרתיים של משטרת ישראל מושקעים כרגע בחברה הערבית. ואני יכול לבשר לכם שמהמודיעין שנמצא בידינו, שעבריינים מרגישים היטב את הלחץ ואת נחת זרועה של משטרת ישראל. לחץ שלא הולך להפסיק, אלא להפך, הולך להתגבר עוד ועוד עד שנשלים את המשימה. שלושה עקרונות מובילים אותנו בדרך לחיזוק ביטחון אזרחי מדינת ישראל. הראשון הוא עיקרון המסה. אנו נשקיע כוחות רבים בכל מקום בו נידרש, כוחות משטרה גדולים שיגיעו עם מגוון של כלל האמצעים ויכסו תאי שטח רחבים, בהם נשלוט באופן מלא והדוק, כפי שאנחנו עושים בשבועות האחרונים בנגב ובמקומות אחרים. העיקרון השני הוא עיקרון הפקעת המידע. אגף סייף בונה יחד עם יחידות מחוזות משטרת ישראל תמונת מצב ארצית של הפשיעה. מאבקי כוח וסכסוכים חוצי מחוזות מופקים ומנותחים בדסק הסכסוכים הארצי שהקמנו ובו טובי האנליסטים והחוקרים, ובהתאם לכך אנו מתאימים את המענה המבצעי הכולל לכל מקום ומקום. מה שאנו רואים מאגף סייף לא ראינו מעולם, ובחודשים מאז הוא החל לפעול הצלחנו לסכל עשרות מקרי רצח רגע לפני שהתרחשו. פעולות משטרתיות חסויות שעליהן לא ניתן להרחיב מאפשרות לנו להבין טוב יותר שעתיד להתרחש הוא פעילות מהירה וניתן לומר גם כירורגית, אנו מצליחים למנוע את האירוע הבא. כנראה שלא תשמעו על כך בתקשורת, וטוב שכך, אך זה קורה יותר ויותר בתקופה האחרונה. יש הרבה אנשים, גם בקרב העבריינים וגם בקרב הציבור כולו, שחייבים את חייהם לשוטרי משטרת ישראל, ולרוב מבלי לדעת זאת. העיקרון השלישי הוא עיקרון ההרתעה. עבודתם של השוטרים, טובה ככל שתהיה, לא מייצרת הרתעה אם לצידה אין ענישה מחמירה, בטח ובטח בתחומי הפשיעה החמורים של סחר, החזקה ושימוש באמצעי לחימה. בכל מה שקשור אלינו, הוריתי על שילובם של טובי החוקרים במשטרת ישראל, חוקרי להב 433 בחקירות הפשיעה בחברה הערבית, במטרה להגיע במהירות לחקר האמת ולמצות עד תום את כל האפיקים החקירתיים והמשפטיים שעומדים לרשותנו. זאת לצד יחידות הימ"ר, יחידות מחוזיות שעושות עבודה מרשימה. אך אין די בכך. נדרשת כאן הירתמות של כולם, פרקליטות, בתי משפט, רשויות אכיפה נוספות, משרדי ממשלה, כולם. רק ביחד נוכל להפוך פעילות משטרתית עיקשת וחסרת פשרות להשקעה חברתית משתלמת במעמד ההרשעה וגזר הדין. שידע כל עבריין שנעצר על חם כשהוא מבצע ירי, או חמוש בנשק בלתי חוקי,
או שבביתו נותר אמל"ח, שכל מערכת אכיפת החוק תהיה רתומה אל מול המטרה למצות איתו את הדין, לא משנה מה גילו ומה הרקע ממנו הוא בא. שלושת העקרונות אותם מניתי כבר נותנים את אותותיהם. שנת 2021 מסתמנת כשנת C בכמויות אמצעי הלחימה שנתפסו, כמות העבריינים שנעצרו וכמות כתבי האישום שהוגשו. גם בתחומי התחבולה והתעוזה אנו רושמים הישגים מרשימים עם 16 סוכנים שהוחדרו ללב ארגוני הפשיעה, על פי מקורות זרים בכל אופן, סוכנים שהצליחו להפליל מאות עבריינים ולפרק מספר ארגוני פשיעה גדולים. מבלי לפרט, אני יכול להגיד שלא אמרנו את המילה האחרונה ויש עוד הרבה לפנינו. Follow the money. זה לא רק מונח מהסרט כל אנשי הנשיא, אלא עבורנו זאת שיטת פעולה הכרחית בדרך להכרעת ארגוני הפשיעה. גם כאן כבר הצלחנו לחלוט כ-800 מיליון שקלים מכיסם של העבריינים, ובשאיפה להגיע עד סוף השנה לכמיליארד שקלים. מדובר בכספים וברכוש שהושגו מהלוואות לא חוקיות, הימורים, סחר בסמים, אמל"ח, הטיית מכרזים ועוד שלל דרכים. לא רק שנפעל לכליאתם של העבריינים, אלא נעשה הכל בכדי לרושש אותם ולפגוע בכיסם. נמשיך ללכת בעקבות הכסף עם הקמה של יחידות כלכליות נוספות וסיכום עם משרד המשפטים על הקמת בתי משפט כלכליים. לצד ההתמודדות עם הפשיעה, קיבלנו השנה גם תזכורת לאתגר נוסף שעומד בפני המדינה, התקוממות אלימה של אזרחים במספר רב של מוקדים, כפי שראינו במהלך מבצע שומר החומות, הפסד רב זירתי אליו אנו נערכים גם בעתיד. היכולת שלנו להגיב במהירות ובעוצמה תלויה במוכנות שלנו לאירועי חירום קיצון, ועל כן אני פועל בכדי להגדיר את משמר הגבול של משטרת ישראל כמשמר לאומי, שבעת הצורך יפעל בעוצמה רבה במחוזות המשטרה. אנו נשקיע בכך אמצעים ותקציבים ונדאג לכך שנהיה הרבה יותר מוכנים בפעם הבאה. כשאני רואה אתכם כאן, כל ראשי הרשויות שבמחוז הצפוני, ומהקשר שאני מקיים עם רובכם, אני מעודד מאוד משיתופי הפעולה, שיתופי פעולה חסרי תקדים שקיימים היום בין המשטרה לבין הרשויות הערביות, שיח המבוסס על אמון הדדי במטרה משותפת, ביטחון האזרח הערבי במדינת ישראל. בהזדמנות הזאת אני רוצה להודות למארחים, למחוז הצפוני בראשותו של ניצב שמעון לוי, שעושים עבודה מצוינת לאורך כל ימות השנה ורואים את התוצאות. היום זה יום חג למשטרת ישראל, רבותיי. הפקה כזאת עם כמות כזאת של יעדים לא הייתה במשטרת ישראל עד כה, ועם עבודה מקצועית, יסודית, בהובלת מפקד המחוז, מפקד הימ"ר, בסיוע של כל הגורמים התומכים, בסופו של דבר, במבחן התוצאה, אנחנו יכולים היום להישען קצת לאחור, אבל להבין שזה רק קצה הקרחון ועוד ארוכה הדרך. אני רוצה להודות לשר לביטחון פנים, עומר בר-לב, על הגיבוי וחיזוק המשטרה, ולכם, ראשי הרשויות, שותפים החשובים והיקרים. כולי תקווה שנמשיך לראות את התוצאות של העבודה הקשה שכולנו עושים למען אזרחי ישראל באשר הם. אז כפי שנהוג, אני נוהג לסיים בנאומיי עם הרוח הגבית, והפעם אני מוסיף גם עם הנחישות וההתמדה ללוחת, אנו ננצח. תודה רבה לכם, תודה רבה למחוז הצפוני ולעומד בראשו, ושיהיה לנו בהצלחה לעתיד טוב יותר.